טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, גם כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום דניאל בן יוסף, מה שלומך צדיק? כיף לראות את הפרצוף המחייך שלך, אשריך. רואים שאתה מתקרב ליום הכיפורים, ברוך השם, בקדושה ובטהרה. כאן אבי ברמן איתכם בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת האזינו תשפ"ד. ברוך השם, שידור ראשון לתשפ"ד. זכינו, נכנסנו לשנה חדשה, ואנחנו נהיה פה היום עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. כן, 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 אנחנו שעות בודדות לפני מעמד הסליחות עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו בכותל המערבי, יחד עם עוד עשרות אלפי יהודים קדושים שעושים את דרכם לירושלים. אם עוד לא יצאתם מהבית, זה הזמן. אלם כן מגרים בקיאת שמונה, לא נראה לי שכדאי לצאת, אבל כל עיר עד שעה וחצי, שעתיים מירושלים, זה הזמן לצאת ולהגיע לירושלים, לעיר העתיקה, לכותל המערבי, להשתתף בממד הגדול והמקסים הזה, ממש ימים ספורים, שלושה ימים לפני יום הכיפורים. בוא נתחיל מזה שאנחנו נגיד שלום נמרנו ורבנו. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם, עם ישראל חי, עם ישראל שמח, עם ישראל אוהב את השם יתברך. זה מדהים לא רק לדעת שיבואו 10,000 היום, לדעת שבאו 10,000 אתמול ושלשום, ולא רק לכותל המערבי, אלא לכל מקום בארץ שבו יש תפילה וסליחות. אתה רואה את עם ישראל מתעורר אל השם יתברך באהבה רבה. חצות לילה או בשנות בוקר, זה פשוט לא יאומן. אני רק השבוע הזה הייתי בכמה מעמדי סליחות ענקיים, אתמול במערת המכפלה, שלשום ברבי יהודה בר אילאי, זה לא יאומן. פשוט זה נפגש כל פעם עם אלפים רבים שבאים בכל מקום שאתה מבקש. ברבי שמעון בר יוחאי יש כמעט כל לילה תפילת סליחות ענקית של אלפים, וככה בכל מקום בארץ שבו אנשים רק לוקחים יוזמה, פתאום מתגלה שיש נשמה אדירה שאת מחכה למישהו של יעורר אותה, יקרא לה, ממש בחינת מושכני אחריך נרוסה. תתחיל רק למשוך, פתאום תראה שכולם רצים, אתה אפילו לא יכול לעצור. הרי היום כל המחשבה היא של התפילה היום תהיה של המשטרה, איך, מה עושים שלא עבור יותר מדי? כי כבר המקום צר מלהכיל. אשרנו שזה המצב. אשרנו שזה המצב. אבל זה מלמד על זה התעוררות עצומה יש בעם ישראל. במיוחד ששוב, זה לא ערב הסליחות היחידי שיש בכותל. יש מראש חודש אלול, כל ערב, כל ערב הרחבה מלאה. כל פעם שולחים לי תמונות, וגם הסבא שמחה שולח לי רבי. זה מדהים לראות את העם, עם ישראל מתעורר. כל מה שדיברנו בעבר, אני באמת חושב שכל המעמד הזה, רבי, זה חלק מתקיעת השופר האלוקית. הרי בתקיעת השופר האלוקית כתוב, ביום הוא התקע בשופר הגדול, באו עובדים ערב השור, ונכין ערב מצרים, ויש גם סיימות לנבואה הזאת. והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. התקיעת השופר האלוקי שאוספת אותנו מכל קצוות תבל, לא רק מאשור וממצרים. כמובן תמיד שאשור ומצרים זה ביטוי למדינות המאושרות. נכון. ולמדינות שיש להן מקום צר, מקום שיש קושי. לא משנה, מכאן ומכאן יהודים מגיעים לארץ ישראל, לכל תקיעת השופר האלוקית שנשמעת מחדר ליבם, כחפר יש להם מצודות על הפסוק, אשריקה להם והקבצם. הם בפנימיות ליבם מרגישים שהקדוש ברוך הוא קורא להם. אז הם מגיעים, הם מגיעים לארץ ישראל, והסוף זה, הם בסוף מגיעים לירושלים, מגיעים כל מחל במקומו, ומגיעים בסוף יום אחד, והקודש לירושלים משתחוות להשם. כמוני, אתה רואה כל פעם איך שומרים יד גמידות ויעבור השם הרצוניו, כולם משתחווים. אתה רואה מאות אלפים של יהודים מעצמם. מכל הארץ. מכל הסוגים. כל הסוגים. כמו שנראה, הרב, נראה לי שיש איזה סוג קטן קומץ, שהשנה החליטו לא להגיע. כן,
אני לא מכיר אותם. לא יודע, אלה שהפגינו נגד נגד רבנים שבאו לדבר בתל אביב. לא יודע, לא ראיתי אותם בעיר העתיקה. נראה לי שהם אפילו לא יודעים מה הם מפספסים. שחררת את ליבי שסיפרת את זה. אני יודע כמה אנשים מכירים זה ישראל זעירה, וכמה אנשים מכירים זה הרב לוינשטיין, וכמה דברים ישראלים עושים למען עם ישראל, וכמה אהבת ישראל עצומה יש להם. ממש מכיר אותם, יודע. יודע בעצמי. זה כל כך קל להפגין נגד מישהו בלי שאתה מכיר אותו. הרב לוינשטיין סיפר, אני לא יודע אם הרב ראה את זה, שנכנס אחד כביכול מסתערב לשיעור, הרב לא ידע, הרב העביר את השיעור תוך כדי הזמבורות וכל המוזיקה בחוץ, ובסוף השיעור הוא שאל שאלות באמצע השיעור וכדומה, ואז אותו אחד שהיה מהמפגינים והרב לא ידע בא אליו בסוף השיעור ואמר לו, הרב, אני לא מאלה שבאים לשיעורים, אני מסתערב, אני מאלה שבחוץ. לא יודע אם הוא אמרת מילה מסתערב, אבל אני התחפשתי, אני נכנסתי לשיעור. ותדע לך שמאוד נהניתי מהשיעור שלך. ואני שואל את עצמי, מה הסיכוי שמי שיגיע משם, מאותם אלה שצועקים בחוץ, היה מגיע, היו מנחיתים אותו בירושלים. אומרים לו, בוא תשתתף בסליחות בכותל המערבי. הוא היה מתהפך ברגע. לגמרי. לגמרי. לא היה מתהפך, בוודאי. איך אתה יכול להיות בארץ ישראל ולא לרצות להתחבר לדבר הזה? כי מספרים לו ששם זה הכל הדתה, ושם זה מזלזלים בנשים, ושם רוצים מדינת הלכה. אז הם שקרים לו. כן, ממש. ממש. לא משקרים. שמרו לו מדינת הלכה, אולי זה נכון, אבל מספרים לו שמדינת הלכה זה הדבר הכי רע לאדמות. הסכילו פה אנשים. בדיוק. ולא משמדת הלכה, זה מקום שיהיה בו יותר חסד, יותר חינוך, יותר דרך ארץ, יותר כבוד אחד לשני, יותר טוב, אך טוב, טוב השם לכל, ורחמה לכל מעשיו. זה מה שיהיה. יהיה רק מציאות של טוב יותר. זה בדיוק התורה. ומי שחושב אחרת, אז כנראה שלא לא למד מספיק תורה. לא יודע מה זה תורה. כי זה התורה, כך אומר דוד המלך, כך אנחנו רואים כל בתהילים, להשוואה של ביתך. זה תורה. תורה זה טוב השם לכל ורחמה לכל מעשיו. ואם מישהו חושב אחרת, אז פשוט לא מבין. אין לו מושג מה זה תורה. הרב, אני כל כך מסכים, הרב, שיש צמאון מטורף בעם ישראל. הנה, אתמול בלילה, בסדר? אנחנו ב-OU עשינו אירוע אתמול במודיעין, שבוע שעבר בירושלים, ערב שכולו תורה. בסדר, מ-5 וחצי בערב ועד 11, כמעט 11 בלילה. בית כנסת ענק, לא יודע, 500 משהו איש, מקום רק לעמוד. היינו צריכים להגיד לאנשים בדלת, סליחה, כבר אין מקום. ובאים לשיעור תורה אחרי שיעור תורה אחרי שיעור תורה אחרי שיעור תורה כהכנה ליום הכיפורים, אבל כל הבקשות שלהם, רגע, אל תבוא רק בעשרת ימי תשובה, מה עם שער השנה? רבי, אני חייב לומר לך שאני הייתי אצלך ב-OU אתמול, קצת שיעור, היה שם מאות אנשים, לא היית. לא הייתי כי הייתי ברוע של מאות אנשים אחרים, הרב. אבל אני עם הרב היום בלילה עם מאות צעירים שמגיעים מכל הארץ בשביל לבוא לשמוע את הרב ולאחר מכן ללכת עם מורנו ורבנו לסליחות. אז מאות מאות אנשים כל הזמן, הרב. רק להזכיר לך, רבי, שלפני 10 שנים, אני ואתה ישבנו וחשבנו איך מצליחים למלא את רחבת הכותל. אתה זוכר? אמרנו, מאיפה נביא 1,000 איש לרחבת הכותל לסליחות? כן, אמרו לנו, רק אם יש, אני לא זוכר את המספר שאמרו, רק אם יש מספר כזה וכזה, אתם יכולים להשתמש ברמקולים. כן. לא האמינו שנביא. ברוך השם היום. צמאון לעם ישראל, ברוך השם. צמאון גדול, ברוך השם. אבל הרב, הצמאון הזה, הרב חושב שהוא שייך, הוא קיים יותר בעשרת ימי תשובה ובאלול, לעומת שער השנה? קודם כל, ודאי.
ברור שהוא קיים יותר. המציאות של עם ישראל היא חמם דרשו, דרשו השם בהימצאו על הימים האלה, על הסרט עם התשובה. אם כי זה לא הפשט, אתה יודע. הפשט של דרשו השם בהימצאו, מה שאומר ישעיהו, זה על תקופת קיבוץ גלויות. אז כתוב שמה כי בשמחה תצאו, אומר רק תצאו מהגלות, ושלום תובלון הערים והגבעות בארץ ישראל, עמך ומקף, במקום הקופים תחת הנעצות יעלה בראש בארץ ישראל, תחת הסרפד יעלה הדף, והיה לה השם לשם, לאות עולם לא יקרץ, ונאמר על תקופת הגאולה, קיבוץ גלויות. פשט, זה פשט הדברים. על זה נאמר דרשו השם בהימצאו, ושם כתוב, התוכן המרכזי של הברכה הזאת, של הנבואה הזאת, שהקדש בכל לא עוצר באמצע. ממשיך עד הסוף. עוד הקבץ עליו נקבצר. זה לא יהיה רק חצי מעם ישראל, וכל עם ישראל יבוא. כן, כי כמו שכתוב שם, כמו שירד הגשם והשלג מן השמיים ושם לא ישוב, כי מרווה את הארץ ולדה ואת צמיחה, כן, יהיה דברי שרצה מפי לא ישוב אלי רקם, כי נסעת שחפצתי וצליח את אשר שלחתי. כי בשמחה את הציון. כי בשמחה את הציון. אז זה בהימצאו, בהימצאו, פשט בהימצאו, אין מקרא יוצא מדי פשוטו, ועכשיו, בדור הזה, בדור שלנו, זה נקרא בהימצאו. אין יותר ימצאו מאשר הדור הזה. שבו יהודים מתאספים מכל קצוות תבל, ובדי שזה מתחבר שני הפירושים ביחד. בדור הזה, בעשרת הימים האלו, זה הכי בימצאו שיש. כי המלך בשדה. כן. מפה צמח המושג המלך בשדה. אולי הרב יסביר את המושג המלך בשדה? המלך בשדה, זאת אומרת, רוצה לומר, נניח, אנשים רוצים לפגוש את המלך, צריכים לבקש גישה, לעבור את מחסום הביטחון, יש הרבה תנאים עד שהם זוכרים להגיע, מתי שיש זמן בכלל ליומן של המלך, אבל כשהמלך יצא לשדה, יצא הכוונה לעם, אומר, אני רוצה להכיר את העם, כמו נגיד עכשיו, יש סליחות, המלך רוצה להיות בסליחות, ראש הממשלה, השר, רוצה להיות בסליחות, אז הוא בא, יושב עם כולם, כולנו שמיף בפתו, בלי שום מאמץ, הוא שם, הוא בידם. קרוב אליך השם, מאוד, בשיח לב, זה המציאות היום, שהשם קרוב אלינו מאוד. ברוב אהבתו יותר, הכל זה עניין של, של אהבה גדולה. זה המציאות שלנו, וזה דרשו השם בהימצאו. זה קרוב, יותר קרוב, זה המציאות שאנחנו חיים, ברוך השם, אנחנו חיים במציאות הזאת. המציאות שהיא... קוראת כבר כמה זמן הרב. כלומר, אני יכול להגיד גם לפני 1,000 שנה שהיינו בגלות הארורה, הרגשנו קרובים יותר לריבונו של עולם בחודש אלול, בעשרת ימי תשובה. נכון. אם יודעים היום מתאמצים, היו מרגישים את השם, אבל כל המציאות מבחוץ הייתה אומרת הפוך. הייתה אומרת חילול השם. כמו שאמרה נביא יחזקאל. שחיללתם את שמי בגויים באמור עליהם עם השם אלה מארצו יצאו. כל המציאות של גלות הייתה גם כלפי היהודי פנימה. הוא מרגיש, רגע, איפה? ואותי כל עיר בנויה ועיר האלוהים מושפעת עד שאול תחתיה. זה קטע מהסליחות שאמרו אשכנזים, נכון? כן. אדם רואה את ירושלים העיר החרבה, הבזויה והשממה, מבניה יושבת, לראשה חפוי, כישה הקרף על הילדה, והבלעו על הגיונים. זה אומרים בנחם בתשעה באב. בנחם בתשעה באב, הרבבתי חלק מהסליחות, חלק מתשעה באב. כן. כך או כך, זה מציאות שאתה לא מכיר אותה. ואנחנו לא מכירים אותה, וזה מה שיהודים מכירו בדיוק. אני לא יודע אם אני לא מכיר אותה, יש שכונות בירושלים ששם אני רואה את זה. כן, אבל... כנס לשואפת הרב. כן. בזויה ושוממה. נכון. אבל כשאמרו את הפסוקים האלה בגלות, לא התכוונו על שואפת. אתה אומר לכל השכונות האחרות, שכל העיר הייתה כזאת.
לא הייתה עיר. לא הייתה עיר יהודית. היה כאן, היו כמה יהודים בירושלים. אבל זה הייתה מציאות, מציאות של... אז במציאה כזה חידול השם, איך אדם יכול להרגיש קרוב? אני חושב שהוא הסתרתי תנאי רגע ממך. שצף כסף. זה הייתה מציאות. יהודים התאמצו אמרו, למרות שאתה הקדוש ברוך הוא מסתיר פניך, אנחנו נאמר סליחות, אנחנו נתפלל, אנחנו... נבוא לבית כנסת, נחפש אותך. זו הייתה מציאות בגלות. 2000 שנים ככה התנהלנו. ולהיום ברוך השם, אתה רואה את הערת השם אליך באופן מדהים. מישהו הראה לי את הנתונים של המובילים בעולם. מי הם המובילים בעולם ב-AI? אתה רואה שהמדינה... ישראל במקום הרביעי, לא? כן. מדהים, אתה אומר, אנחנו מדינה כל כך קטנה, אפילו לא אחוז מהעולם, אפילו לא אחוז. סך הכל פחות מרבע אחוז, פחות מחמישית אחוז. ממש המדינה הקטנה ביותר, ואתה רואה שזה עם שמוביל, אתה אומר, איזה מתנה קיבלנו, איזה שפע קיבלנו, איזה אור קיבלנו, וזה רק הולך, מוסיף והולך. של היום אני מספר, זה דבר מדהים, אבל ישבתי לא מזמן עם מה שסיפרתי לכם בעבר, את הסיפור של מגיע השייח הזה מדובאי ואומר לנו, הרב, אתם העם המופלא ביותר בעולם, העם המבורך ביותר בעולם. התובנה הזאת שבא גוי ערבי, שהיית מספר אולי שיהיה לך כמו ערבים הפלסטינאים פה, אומר לך, לא, אתה העם הכי חשוב, אתה העם הכי מבורך. אתה הקטר שמשך הרב את כל העולם. שהם רוצים לדבק בו. כן. והתובנה הזאת היא לא רק תובנה של מוסלמים שחיים פה ועושים איתם הסכם שלום. תובנה שמטיפה את העולם. העולם הבין את זה. וזה דבר שצריך לדעת. אנחנו בסוף אלוקים בחר בנו מכל העמים, ואנחנו צריכים להיות מודעים למקום הזה. ובעיקר לאחריות שהוא נושא בעליו. גם לדעת כדי שאדם לא יזלזל בעצמו, וגם שלא יהיה, אני חושב שזה בדיוק הוידוי שאומרים אותו, אשמנו מכל עם. כשאדם אומר אשמנו מכל עם, הוא צריך לומר לעצמו, חטאתי. אני לא אשמתי מכל עם, אבל זה שיש אנשים בעולם שכחושבים, ושגם יש אנשים בעם ישראל שכחושבים, ושאולי גם אני מאמץ את החשיבה הזאת לפעמים. לא מאמין. לא מאמין. אבל אנחנו אומרים את זה בדידוי. אנחנו כבר, דבר לי כמעט 40 יום, חוזרים על הפסוק הזה. וגם ספרדים וגם אשכנזים, זה משהו מאוד שורשי. זה עוד לפני הגלות. משהו היה בעם ישראל עוד לפני הגלות. שהרגשנו, אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי. ואז היום זה עובד. וזה לא כך, אני חושבת שהיא הפוכה. היום בטח. תמיד בטח. מה, היה זה שלב בהיסטוריה שהיינו יותר אשמים מהנאצים. יותר אשמים מסדאם חוסיין. אשמנו מכל עם? כן. מכל עם. קשה להאמין. קשה להאמין, נכון? כן. אשמנו, אבל בשורה ככה ככה חשבו בעולם. זו הייתה חשיבה. ראש גלותי. כן. היום קיבלנו ידיעה שראש הממשלה ניגש למזכ"ל האום ואמר לו די, מספיק מה ירידת על ישראל. נכון. לא מוכנים לקבל את זה. מספיק עם לקבל את איראן כסט תמים שעושה רק טוב. מדינת ישראל שיודעת לעשות רק רע. אבל בעבר לא אמרנו את הדברים האלה. אני חושב שאנחנו סוף סוף עושים תשובה. ומבינים שאנחנו לא אשמנו מכל עם, זה התיקון. זה חלק מרכזי בתיקון. כי עד היום קיבלנו את זה, כמובן מאליו, שהאום מגנה את ישראל יותר מכל עם אחר עלי אדמות. זוי, יותר בצפון קוריאה ואיראן. בצפון קוריאה ואיראן. וסוריה. כן, ואת המדינות האלה עושים ב... הוועדה למועצה זכויות אדם וכל מיני זה.
יושבי ראש הוועדות. כן, כן, זה המציאות שעל זה אנחנו מתוודים, כי בסוף זה האחריות שלנו, שאנחנו באיזשהו מקום נותנים לזה לגיטימציה. מה זאת אומרת לגיטימציה? אנחנו מקבלים את זה. מקבלים את זה. כן? מקבלים. אם יהיה, אם היום, אם יהיה זיו בין יהודי לבין ערבי בעיר העתיקה בירושלים, נו. אז מי יעשו? את היהודי? אני רוצה להאמין שלא. אתה רוצה להאמין שלא? גם אני רוצה להאמין שלא, אבל אלה העובדות. אלה העובדות. יש תיאור שמתאר, אני זוכר קראת לפני כמה שנים, של קרמן ליבסקינד. נו. העיתונאי. הוא מספר. התחיל פה בגלי ישראל. כן. אז הוא גר בגימזו. הוא שם במרכז הארץ. הוא אומר, היינו ביום העצמאות. אני חושב שהוא גר עכשיו בנחושה. נחושה, יכול להיות. אז הוא גר בגימזו. כן. מספר, עשינו שם על האש, באו אחזים, זרקו עליהם רבנים. והשתוללו, ותקפו אותנו. אני הולך למשטרה להגיש תלונה. הוא נתן נחקר כחשוד. מה, אני חשוד? אני בא להתלונן, זרקו על היוונים, ותקפו אותי. אמר, כן, חקרו אותנו כחשודים. נו, טוב שלא עצרו אותנו. הזוי. הזוי. כן, אבל זה המציאות שהיום במשטרת ישראל, לפעמים יש אנשים ש... מרגישים שעשרנו מכולם, עדיין עשרנו מכולם. זה מציאות הזויה. צריך להכיר אותה, צריך לדעת שהיא קיימת. צריך לתקן אותה, פשוט להוציא אותה מתוכנו. איך עושים את זה, אוף? כשאתה מקשיב לסליחות. אתה מקשיב לסליחות? כן? עשרנו מכולם. אז אתה מקשיב, אתה מקשיב, אתה אומר, וואו, איזה עבורם עשיתי. עכשיו עם כל עם, איזה תקלה עשיתי, איך אני מתקן את זה, איך אני שנה הבאה לא חוזר לי יבלתי. זה כמו עכשיו מבגדנו כזה. איך אני מרשה שנחלתנו נבחר זרים, כוחנו לנוכרים, איך אנחנו מאפשרים את המצב הזה? איך נתון לערבים משתת על אדמות? אין לנו שקום עלינו, מושך ומורק ממנו? זה וידוי. זה וידוי לאומי, אבל זה וידוי. ואף חושב שזה שהיום בחריין, איחוד האמירויות, מרוקו, וכנראה גם סעודיה בדרך, רוצים הסכמי שלום עם ישראל, מתווספים לירדן ומצרים. מאיפה זה מגיע, רב? שוב, חלק מהתפילה. אנחנו אומרים, וידע כל פעול כעתה פעלתו, ולבין כל יצור כעתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה ויפו, השם אלוהי ישראל, מלך. מלך. מלכותו בכל משלה. זאת אומרת שהם מבינים שהגילוי של השם, שזה מעם ישראל, השם אלוהי ישראל, מלך. או מלך, יש, לא משנה. מלכותו בכל משלה, זה שהם מבינים שזה מגיע דרך עם ישראל, זה החזון של אחרית הימים, זה איך מתפללים, וזה מה שקורה. אז מה זה אומר? אז אני יכול להבין מפה שהרב אומר שתהליך הסכם שלום עם סעודיה זה דבר טוב. ברור, אנחנו אומרים את זה מפורש. גם כן, שוב, זה גם כל הנוסחות. אנחנו אומרים, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. זה כולם. זה לא כל אנשי אגודה. ארץ ישראל. כן. שאגב משתמשים בפסוק הזה, ובצדק. אבל זה לא רק הם, זה לא רק עם ישראל כולו, זה העולם כולו, האנושות כולה. אולי אפילו לא רק האנושות, אלא גם אז הרני לא רק צי היער, ירעם היום ומלואו, נערות עמך וכף, כל ההוויה, כל ההוויה תעשה אגודה אחת, כולל בעלי החיים, לעשות רצונך בלבב שלם. אז זה התפללנו, התפללנו בימים נוראים, נתפלל גם ביום כיפור. הרי זה הסיפור של יונה הנביא, שאנחנו לא מאמינים שדבר כזה יכול לקרות.
ומה קורה מיונה הנביא? לא, הוא לא מאמין שנינווה יכול להחזור בתשובה. הוא לא מאמין שהוא יכול להחזיר בתשובה את נינווה. וצריך להזכיר לכולנו, זו הייתה בירת האימפריה העולמית, נכון? אז אשור הייתה אימפריה העולמית. והשם אומר ליונה, לך תחזיר בתשובה את נינווה. וכמו שגידו לך רבאגי, לך תחזיר בתשובה את ניו יורק, את וושינגטון. אתה אומר לעצמך, נכון, אני ברויו, ונכון, אני מתמחה בתחום הזה, אבל להחזיר בתשובה את ניו יורק, מי יקשיב לך? משימה גדולה. משימה גדולה מדי, נכון? זה התחושה הראשונית. כן. תחושה שזה בלתי אפשרי. ויונה אומר, ריבונו של עולם, לא, אולי אני לא רוצף, אולי אני לא יכול, אולי בשביל מה, אולי עדיף לטיפול בעם ישראל קודם, ואני יכול להבין את הטענות האלה, אבל לא כי אומר לו, תשמע, זה מה שאני חושב. אז עם כל הכבוד לדעות שלך, תעשה מה שאני אומר לך. ויונה בעל כורחו נגרר לשם, במסלול שלא מכירים, וזה קורה. הוא מסתובב בחוצות נינווה, ותוך פחות משלושה ימים כל העיר על הרגליים, והמלך אומר קדימה. במקום שהוא ישמח, הוא שואל את השלמות. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לך, אתה מסוגל, יהודי יקר, זה תפקידך לאדמות, אתה צאצא לאברהם, אתה מסוגל, אתה מסוגל, תעשה את זה. במקום לשמוח ולהגיד, או, הנה, דבר השם התרחש, הוא מנסה לברוח, מנסה לברוח. אבל מה הוא צריך לעשות? הוא היה צריך להקים סניפים, לפתוח זולה ועוד זולה ועוד 100 זולות בנזווה. עוד ראש יהודי. לפתוח ראש יהודי בנזווה. להביא רבנים שיעשו הרצאות בנזווה, יעשו כניסי סליחות, יעשו חכים בתי דין. מה הוא היה צריך לעשות? זה מה שצריך לעשות. להקים בתי ספר, להקים בתי מדרש. זה מה שהיה צריך לעשות. את התשובה שמתרחשת בנינווה, כבר מתרחשת. השאלה אם הוא פחד מגודל המשימה, או שהוא אמר, בשביל מה אני אשקיע בהם? הוא חשב את עצמו יותר חכם אלוקים. ואני יודע איך צריך להביא גאולה לעולם, אתה אלוקים, אני תבוא אליי, אני אסביר לך. באמת? אני אומר את זה בצורה חריפה, אבל זה מה שקורה שם. אתה רואה את הכל מתרחש לך מול העיניים. אתה נביא, איך אתה אומר שהקדוש ברוך הוא לא יודע פחות טוב ממך? אני לא יודע פחות טוב ממך. אין לי עניין אינטרס בשאלה הזאת. כי כל העניין של כל הסיבה שאנחנו קוראים את ספר יונה ביום כיפור היא כדי לעורר אותנו להתרגז על עצמנו בסוף. לא עליו. כן? כי עליו אין איזה שום רלוונטיות. על עצמך תתרגז. למה אתה לא מאמין ביכולותיך? למה אתה מתחכם? השם אומר לך משהו, תעשה אותו. מדהים. יש כאלה שרואים שתשובה זו רק על השם בגדנו, על סור מרע. יש גם תשובה על למה אתה לא עושה טוב. תשובה על עושה טוב. יש לך שליחות לעשות, תעשה אותה. לא. יש לך יכולות, אתה מסוגל. רבי, זה גם היום נכון. ודאי. גם זה נכון. גם היום אנשים מצפים מאיתנו שלא רק נייצא להם תוכנות מדהימות והייטק מרשים ו-AI וכדומה. השייח מהאמירויות. מהאמירויות שהגיע. הוא לא בא להיפגש עם הרב, כי הרב יהיה לו השפעה על המצאת ההייטק הבא. ממש לא. הוא בא כי הרב מביא קדושה. הוא בא כי הוא רואה את הרב ואומר יש פה גאולה. אני אגיד לך, הרב יש לו בעיה קשה. יש לו בעיה קשה? בוודאי. נו. דובאי היא מדינה עשירה. האמירויות הן מדינות עשירות מאוד. לא רק על יד הנאמר וישמע נשורון ועיבת. זה תכונה עולמית. עושר מוליד שחיתות. אלא אם כן אתה אדם ערכי. אז עושר מוליד צדקה. אבל היום, בדובאי, במקומות האלה, מחזיקים את השחיתות שלא תתפרץ באמצעים דרקונים.
אבל כשהוא בא לסליחות, הוא אומר, וואלה, אנשים מגיעים אל השם, שום שוטר לא מגיע אותם. אנשים באים לכניסת התעוררות בתשובה, ללימוד הכנס של האמריקאים שסיפרת לי, שמגיעים מאות האמריקאים ללמוד בשיעורים באנגלית, שיעורי תורה באנגלית, ושוטר נתן להם צו שאתם צריכים להגיע. ההפך. ההפך. ואפילו לשלם כדי ללמוד. זה המציאות. אז הוא בא, הוא, איך אתם מצליחים לגרום לאנשים לנסוע, לבטל יום עבודה, לבוא ללמוד תורה, לבוא להתחזק, לבוא לתקן את עצמם? איך אתם עושים את זה? איך אתם יוצרים מציאות שבה אנשים מעצמם באים להתפלל לשם יתברך, בלי שם איזה מואזין שקורה להם? איך אתם יוצרים מציאות שבה יש לכם חברה מתוקנת, שבה יש אחוזי נשואים כל כך גדולים וילודה כל כך גבוהה, ואצלם זה רק הולך ויורד? איך אתם עושים את זה? תורה. זה מה שמעניין, זה לדעת. כי אם לא תהיה להם הזכות ללמוד את התורה הזאת, האושר בסוף עלול להביא למציאות נוראה. תסתכל מה קורה בכפרים הערבים, תבין לאיפה זה יכול להגיע. תראה מה קורה באירופה, תראה לאיפה זה יכול להגיע. אגב, זה לא רק במדינות ערביות, גם מדינות נוצריות. אירופה, אם לא תעשה איזשהו דבר, בוא נאמר, אם אנחנו לא נעשה איזה דבר, היא עלולה להגיע למצב שהיא תהיה בית סקנים, וזהו, הלכה אירופה. כל המהגרים השתפו אותה, אבל בעניינה. זה עניין של עוד 20-30 שנה. דבר הרבה בממדים היסטוריים. וזה מתרחש, מכיוון שאין להם בסיס ערכי. תפקידנו אנחנו. לא לברוח מהתפקיד כמו יונה. אלא לבצע אותו. צריך לבצע אותו. לבצע אותו שתי עליו. כי כשיונה לא מבטא את התפקיד שלו, בסוף זה חוזר על עם ישראל. אותה מלכות אשור קמה על עם ישראל ואומרת להם, חביבי, עשרת השבטים יוצאים לגלות תוך כדי טבח אכזרי. וכי אנחנו, במקום לקחת את התפקיד ולבצע אותו כמו שצריך, כמו שהשם אומר ליונה פעם אחר פעם, במקום זה לעשות מה שהם צריכים לעשות, להמשיך את דרכו של אברהם אבינו, במקום זה יונה הולך לישון תחת הכיכרון מחוץ לנינווה, במקום ללכת ולרומם את האנשים שעשו תשובה כעת ולחזק אותם ולגן לא לזלזל בהם, ודעה זו תשובה מנפר החוץ, אז התשובה מאירה, לא תשובה מאהבה, אנחנו רוצים משהו יותר ציני וזה. במקום לזלזל, תבוא, תיקח את האנשים, תעשה להם כנסים, תעשה להם, חזק אותם. אתה באת עם אור גדול, אתה נביא, באת מירושלים, יש לך כוחות, יש לך יכולות. אתה רואה את גודל ההשפעה שלך, אז תעשה עם זה משהו. אבל הוא הולך לישב ולשב את תחת הכיכיון, טוב מותי מחיי. זה... זה לא, והוא לא מבין אפילו את מה זה אומר מותי מחיי. כי חיי פה, זה, הוא אומר בסדר, כאילו, אתה מסתכל על אני הפשוט, אני יונה, או שאני אחיה או שאני אמות. אבל יש פה תמונה הרבה יותר גדולה של חיים של העולם. כן. שהיא חיבור לתורה. יש כאלה שהוא אומר לו, תספור כמה אנשים יש פה בעיר הזאת. עיר הבירה העולמית. הרי אם בואו נצור את הציור מה קורה, ויונה היה עושה תשובה, הוא אומר לה, שם, אתה יודע מה, אני עושה מה שאתה אומר בשמחה. אז מטעם המלך כתוב שהמלך הוא זה שהוציא את ההוראה לאנשים לחזור בתשובה, נכון? מלך נזה. אז יונה עושה פגישה עם המלך, והמלך היה רץ אליו, אומר לו, אני בא אליך. ויונה אומר, שמה, אני צריך תקציב עכשיו, חצי מתקציב המדינה, הולך על חינוך. הוא אומר, מה שאתה אומר, מה, זה כדי שאני לא תתפך, קח את כל תקציב המדינה. והיה בונים, מביאים אנשים מירושלים, מביאים רבנים, רבניות,
משלחת גדולה, אנשים היו באים, עוזרים, זה מנהלי בית הכל, ועוזרים להקים מערכת חינוך בנלווה, ובונים אותה מגני ילדים, מתלמודי תורה, מהתחלה, כמובן לגויים, שלא מצוות לנוח. תלמודי תורה שמלמדות שישב מצוות לנוח בלבד. כן, כן. אבל בשורה האחרונה, בסופו של דבר, העולם כולו היה מתהפך. כי מלך נלווה הוא מלך העולם. כי הוא המלך של העיר החזקה ביותר. כן. הוא ראש האימפריה. אבל מה יצא בסוף? לא עשו את זה. אז זה צונח הסנחריב, שמחריב עמים רבים, מדינות רבות, וזה חורבן לעולם. אז הרב, אם אנחנו עכשיו, אדם, 70 שעות לפני יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא לא סתם אומר לנו לקרוא את ספר יונה ביום הכיפורים, ולא סתם אנחנו מכינים את עצמנו עם סליחות, סליחות לדוד השמורי ואישי, תקיעה בשופר וכדומה, מה זה ראש חודש אלול. אנחנו צריכים להיכנס ליום הכיפורים, לא רק להסתכל לעבר ולבקש מחילה גם מהחברים וגם מ... וגם מריבונו של עולם, על בן אדם למקום, בן אדם לחברו, אלא גם הקבלה לעתיד. קבלה לעתיד, להבין מה תפקידנו, ולהאמין שהכוחות של עם ישראל הם כוחות גדולים, לא מחמת עצמנו. אדם יסודו באפר, וסופו לאחבר, משות חץ הנשבר, אבל מחמת זה שהקדוש ברוך הוא קרא את שמנו בשמו. הוא קראת בשמך. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עושים את ההתחלה, ואני איתכם, כמו שהוא היה עם יונה. אם לא שם שם היה עם יונה, היא לא הייתה מתהפכת תוך שלושה ימים. כל פעולה שאנחנו עושים, אדם הולך ומעורר סליחות, ובאים אלפים, זה הוא. והקדוש ברוך הוא נגע בליבם. דרך האנשים. אבל בסופו של דבר יש אדם שהוא שליח. יונה הוא השליח. כולנו שליחים. יש מישהו שהוא לא שליח אהב? וזה מה שאנחנו צריכים לשמוע ביום כיפור. את המילה הזאת, כולנו שליחים. תתחיל. יש לך שכן? תתחיל. אתמול הייתי בסליחות בפנינת המכפלה. נו. הרב החדש של קריית ארבע, הרב שוורץ. כן. קרא... תראו שבטח רבים כמו יש, אז אדם אחד שהחליט שבראש השנה הוא לוקח שופר והולך לתקוע במקומות שלא באים לשמוע תפילה. הוא כותב שהוא הלך לבית מסעדה לא קשרה שפתוחה בראש השנה ונכנס לפתוחה, אומר, ואני ככה התגברתי על הפחדים שלי ושאלתי מי רוצה לשמוע תקיעת שופר, אז כמעט כולם אמרו לי, כן, אנחנו רוצים לשמוע. אז אומר להם, אז אני אברך, ואתם תגידו אמן. אומר, כולם עמדו סביבו, הוא ברך, תקע תקיעת שופר. אומר, זה היה הרבה יותר מרומם את תקיעת השופר ששמעתי על בית כנסת. הרבה יותר. אומר, ואני מסיים את התקיעות, אני רואה מסביבי עומדים אנשים עם עיניים דומעות, ועם ממש... הוא קרא איזה הרב שוורץ, כל אחד בקהל, בארץ המכפלה, ששמע אותו, אמר, עם ישראל חי. אבל זה כל מתחיל מהמקום הזה שבו יהודי יוצא מביתו. אבל נכון, אני שמעתי תקיעת שופר, ויש לי אחים שלא שמעו, שלחו למסעדה לא קשרה אפילו, באמצע ראש השנה. ואני רק צריך לגשת אליהם. ועשיתי מבורר את ליבם. לקחת קודם כל אחריות. ודל להאמין בהם, להאמין שהם רוצים. אחרי הצלעה לאומץ, אחרי אתם מפחד שיזרקו אותם מבית הקפה הזה. אולי בעל בית הקפה בעצמי, למה אתה מפריע לי? מפריע לקוחות שלי. אבל לא כולם באים, אף אחד לא צעק עליו. ובסוף כולם ככה כל כך מודים לו. מי יודע מה יצא מאותו אירוע הזה, בתחרות כמה, בתקפה אחרים שהוא היה בהם.
הוא, הוא ועוד עשרות אחרים. זה פעולה מדהימה. הרי שאדם מאמין, לא רק מאמין בכוחותיו, מאמין בכך שהלב של הבן אדם הוא לב טהור, ומה תפנה לה בצורה הנכונה, אז כולו ירוץ אליך באהבה. מה זה הכי חושש היום בכותל? רוב האנשים שמגיעים שם זה לא אנשים שבאים עם כיפות מהבית. אנשים שמגיעים עם כיפות לבנות. באים ואומרים, טוב שקראת לי, אני חייתי שתקרא לי. זה המציאות. אלה אנשים. וואו. צריך לצאת מהחטא של יונה. לצאת מהמקום הציני הזה שאומר, זו תשובה לא רצינית. אבוי למי שיבוא ויגיד, אלה באים לפה לסליחות, זה לא רציני. איפה הם כל השנה? אל תזלזל, חס ושלום. כל השנה? כל אחד והתפקיד הקטן שלו. יכול להיות שהוא לא עושה אותו מלואה במשך השנה. אבל אם נתכונן לכל יום הכיפורים, אז במשך השנה נעשה יותר. נכון. זה נאמר. מי האיש החפץ חיים? ערב ימים. לראות טוב. לראות טוב, תסתכל על טוב. תסתכל על טוב, תדבר טוב, נצור שלך מה... נסת לכם לדבר מרמה. אני לא יודע מה ככה בונים את מלכות בדוד. כך, ועד דרך לבנת מלכות בדוד. כך הוא בנה את מלכות בדוד. לא לחינם חפץ חיים, כתב ספר בבסיס המשפט הזה. כי ככה בונים את הגולה של עם ישראל. אני מרגיש כשהרב מזכיר עכשיו כל כך את נינווה ואת יונה, אני מרגיש אני מדבר הכי פתוח והכי אישי עכשיו. שואל את עצמי, אם היו באים אליי ואומרים לי, תקשיב אבי, בוא תשב מאותם אנשים שהפגינו נגד ישראל זעירה בראש יהודי, בוא תשב איתם, תנסה להסביר להם, הייתי אומר מההתחלה, תקשיב, אני בזבז את הזמן שלי, חבל הזמן, ולא שאני חלילה משווה גויים של נינווה ליהודים של ארץ ישראל. אבל יכול להיות שאחרי שהייתי רואה את ה אני לא רוצה להגיד צילה בעיניים, אבל אחרי שראיתי את ה לא יודע, את המילים שיוצאים להם מהפה, ואת ה... את ההפגנה הרותחת הזאת נגד ישראל זעירה והרב לוינשטיין, אני אומר לעצמי, תשמע, כאילו, מה אני אדבר איתם בכלל? הם רוצים לשמוע בכלל? היית אולי אומר ערב רב. מה? אולי היית אומר ערב רב? לא היית אומר. אני לא הייתי אומר ערב רב, כי רב מודחי אליהו לא אמר ערב רב. נכון רב? נכון, לא רציתי לבדוק אם אתה... תלמיד או לא. בדיוק. אבל לא יודע, אני שואל את עצמי, כאילו, יכול להיות שצריך לחכות עד יעבור זעם ואז לשבת, לעמוד עכשיו לדבר עם המטורללים האלה שנמצאים בניו יורק וסן פרנסיסקו ומפגינים נגד המדינה בחוץ לארץ. לא יודע, כאילו, אני רגיל לראות את אותם מוחים מחוץ לאיפאק ומחוץ לאום ומחוץ לעוד כנסים יהודים, עומדים שם כל אותם נטורי קרטה מטורללים ושולחים ומתחבקים עם נשיא איראן, אבל לא מוכנים לטוס אל על. כאילו, אנשים הזויים, אנשים פשוט הזויים, מסתובבים לך כאילו חסידים. ואני אומר, אתה יודע מה, איתם אני לא מוכן לדבר. אני אספר לך שפעם ישבתי עם אחד ממנהיגי נצור הגרטה. נו. אנשים מלב ליבה של מאה שערים. אמר לי, האנשים האלה הם פשוט סרוטים נפשית. כל אחד יש לו סיפור של סריטה נפשית. כן, הם דפוקים במוח. אנשים מאנגליה וקצת ניו יורק וקבוצה מאוד קטנה, סרוטים במוח. אבל מה לעשות שהם עומדים... נראים כמו יהודים חסידים רגילים, והם מוצאים דיבת עם ישראל.
בין אם הם מתחפשו ובין אם לא. העולם מסתכל עליהם ואומר, תקשיב, לא כל היהודים אוהבים את ישראל, לא כל היהודים חושבים שמעם ישראל צריך להיות בארץ ישראל. כן, אבל זה אנחנו טובים למנים ולמנשינים. אל תהיה תקווה. עליהם מסתדלים. אלה שמוצאים את דיבת ישראל רע. נו, ואני רואה את אלה שמפגינים עם תמונות של ראש הממשלה במדעי הסירים ובכלא מול האום. תגידי, השתגעתם? אני כששמעתי את שקמה ברסלר אומר את נאצים יהודים, ולמרות שחזרה באחר כך, אמרתי לעצמי, עברו את הגבול. אבל פה אני חוזר לרב, ואני אומר, הרב, אתה נתת לנו פה שיחת מוטיבציה של אל תהיו ניונה, אל תתייאשו מנינווה. ופה אני אומר, צריך, מה צריך לעשות? צריך לחדור בכל דרך לנסות לדבר עם שקמה ברסלר? בסוף כן, אבל אני חושב צריכים זה הכנה. ונינווה לא חוזרת בתשובה בקלות. לא חוזרת בתשובה אחרי שאומר להם יונה. אני גם לא בטוח שהמטרה שלנו עם שקמה ברסלר זה להחזיר אותה בתשובה. בוא נפתח שיח שבו אנחנו מדברים. כן. אבל הכליח מתחיל בזה שהם מרגישים את האיום על הראש. שיונה אמר להם עוד 40 יום ונינווה נהפכת. בדרך שאתם הולכים, נו, והם מרגישים שמדינת ישראל עומדת להתהפך. אבל ברגע שהם יבינו שבדרך שלהם הם מביאים חורבן, אז הם התעוררו. אני כבר פגשתי לא מעט אנשים מהשמאל שפתאום קלטו שהם מובילים את מדינת ישראל לחורבן. עוד 40 יום ואחרי זה ישראל נהפכת. אני חושב שזה לא נכון, אבל זה מה שהם מרגישים וחשים. ומהמקום הזה הם אומרים, וואי, צריך לעצור, ואיפה אנחנו מובילים את המדינה שכל כך הרבה דם נשפח כדי להקים אותה, ככה בתפילות התפעלו בשביל שתקום, אנחנו במו ידינו עכשיו מחריבים אותה, נושאים את דיבתה רעה. לא יודע, אני שואל את עצמי, מתוך כל הסיסמאות שהם צועקים, בסדר, דיקטטורה ומדינת הלכה, הם באמת מאמינים למה שהם אומרים? לפי דעתי יש כמה תמימים שמאמינים. אולי יש לו הרבה תמימים שמאמינים. תשמע, אבל זה מה שהיה כשסטלין ולנין באים לעשות למהפכה הקומוניסטית. הם משווקים סיסמאות מדהימות, המון יהודים, תמימים, חכמים, מאמינים להם, והם מעלים לשלטון את העריצות הזאת של קומוניזם. מי שאלה את הקומוניזם לשלטון זה יהודים, שתרמו את הגאונות שלהם. אנשים כמו איינשטיין, כשהם לא היו גאונים בפיזיקה, הם היו גאונים באנושיות. לפסיכולוגית המונים, והם אלה שניווטו את המהלך הפלאי העולמי הזה, לזרוק את הצער, לזרוק מלכות של מאות שנים, כהיסטרות של מאות שנים, ולהמליך את הקומוניזם שבאו לכל האנשים העשירים, לקחו להם את כל הרכוש. אני שמעתי סיפורים ממשפחות יהודיות עשירות, שביום המהפכה, באים אליהם לבית, אז לא היה בנקים ברוסיה, באים אליהם לבית חיילים של המהפכה, אמרו להם, זהו, שוויון, תוציאו את כל הזהב, את כל הכסף, את כל הכלי הכסף, את כל כלי הזהב, את כל ההוצאות, כל מה שהם חסכו ועבדו עליו כל ימי חייהם, הכל הולך למהפכה, ויהודים נתנו את זה. כך הייתה המהפכה הקומוניסטית, ומי שתמך וחולל ועזר וסייע, זה יהודים. רוב האנשים שהיו סביב לנין היו יהודים. את כולם סטלין הרג בתיאור הגדול.
זה נקרא תיאור, אחד מכל האנשים החכמים האלה, שהתפכחו להם העיניים, פתאום הבינו שהכל שקר והראו צורות רוח. אבל יהודים תמימים הלכו אחריו, הם אלה שהרימו. זה, אז זה שרצי לי כל כך בכה. במקום ללכת לקום, להקים את מדינת ישראל, קיבלתם עכשיו את מדינת ישראל, קיבלתם את הצהרת בלפור, במקום זה אתם הולכים להקים את, את מהפכה המרושעת הזאת. תורף, אה? תורף. אבל זה מה שקורה שיהודים לא מאמינים, לא שלא מאמינים, הם מאמינים בכוחותיהם לתקן את העולם בדרך המעוותת. כל כך הרבה יהודים היו שם. מסביב סטלין רובה זה היו יהודים, לא? והכי גרוע, שמי ששילם את המחיר הכי יקר במהפכה הזאת זה יהודים. לא היה עם ששילם כל כך יקר כמו שהיהודים שילמו. אבל הם חוללו אותה. מה שמדהים זה מראה את היכולות של העם היהודי. כן. זה דבר שאני כל פעם לוקח לעצמי מהסיפור הזה. תראה את היכולות המדהימות, ותראה מה קורה כשאין מי שמדריך אותם. כן. מה זאת אומרת? שמתנתקים מהתורה ולא נותנים לתורה לכוון אותנו. כן. אז זה מה שקורה. כן. אני אגיד לך זה, הרי היהודים האלה, רובם צריך לא נולדו בתלמוד תורה. הם נולדו בתלמוד תורה? למדו. אבל היהודים האלה שלמדו בתלמוד תורה, התורה שהם ראו, באה ואמרה להם, לא, זה לא... היא לא תגל את העולם. התורה שהם למדו זה איך עושים את תלת ידיים, ואיך צומם ביום כיפור, ולא הראו להם את האור שבתורה, ואת התיקון עולם שבתורה. אתה יודע מה, לא נתנו להם להקשיב את תפילת ראש השנה ביום כיפור. לא נתנו להם להבין את הגודל. אז הפסוק אומר, כי שם השם יקרא, אבו גודל אלוהינו. זאת אומרת, חכמי נפרשו, כשאתה מלמד את התורה, זה שם השם, אז תעשה את זה בגדול, אבו גודל אלוהינו. אל תעשה את זה קטנוני, כך מסביר האריזל את הסיפור של 24, יש פעמים דרך בעקיבא. למה הם מתו בקיצור השנים? כי הם עשו את התורה קטנונית. וזה מה שהביא את החורבן. אז רב, אנחנו עוד שעה ומשהו נהיה בכותל המערבי. נהיה שם עם כל עם ישראל, נהיה שם בתפילה מאוחדת, עם סליחות, עם תפילה לפני ריבונו של עולם, תן לנו את העוצמות לתקן את העולם במלכות שקי. תן לנו בבקשה את העוצמות שאנחנו צריכים כדי להניג את עם ישראל, כדי להיות שותפים מלאים בתהליכים הטובים שקוראים לעם ישראל. דבר גדול. ודאי. וגם לראות את הגודל הזה ולהבין שכבר הכותל צר מלהכיל. וזה המציאות היום. נכון להיום כבר מי שלא יצא מוקדם יצטרך להיות שותף בסליחות מהרכבת כמו שהיה שנה שעברה. מהרכבת או מזה שמסתכל על החומות העיר העתיקה ורואה בתמונה את ה... קיצור, גם ירושלמים, הגיע לזמן, יאללה, צאו מהבית. כן. אנחנו נשים קצת אדון הסליחות ברקע, שנכין את האנשים ליציאה מהבית הרב. בטח. תודה רב. שכל אדון הסליחות הזה אומר לאנשים, תראה כמה השם אוהב אותך. לגמרי. תקשיבו אדון הסליחות. שהוא בוכה לבבות, והוא בסופו של דבר סולח, מנחם, טוב ומטיב לכל. אמן ואמן. אנחנו נברך את כל המאזינים שלנו בגמר חתימה טובה, אבל לא לפני שנזכיר להם שגם מחר יום שישי וגם ביום ראשון ערב יום הכיפורים בשעה מ-12 עד 1 בעזרת השם, גם מחר, גם יום ראשון בין 12 ל-1, תוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו אבא של צפת, בשאלות ותשובות עם מאזינים, תוכנית חיים כהלכה, תרשמו את מספר טלפון 072-322-9494. ניפגש אז בעזרת השם, עד אז ניפגש עוד שעה ומשהו בכותל המערבי.
יחד עם כל עם ישראל. תודה רבה רב, שוכח גדול לדניאל בן יוסף, שנשמע בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל. לילה טוב.